תמיד חושב שבן אדם צריך לדעת מניין בא ומה הרקע שלו. לא הכרתי את ההיסטוריה עד שהתחילו את הפעילות ילדי סוצ'אווה. ואז התוודעתי לכל ההיסטוריה, הסיפורים, מהווי וגם הטרגדיות שקרו לכל הקהילה הזאת ממלחמת העולם השנייה ועד שהגיעו לארץ. כביש ישן, שביל בגן, עץ ובית. אבא כאן, אמא שם, כאן נשארתי. מה שהייתי פעם מזמן, מה שעכשיו ילדות נשכחת. צריף ירוק, לא רחוק בית הספר. מי נשאר, מי עבר, מי עודנו, מה שהיינו פעם מזמן. מה עוד מביא אותי תמיד אל אותה ילדות נשכחת. שמי לילי פאוקר, נולדתי לילי ויינטראוב בעיר סוצ'אווה ברומניה. זוכר איך שהלכנו דרך קבע לאורך הרחוב המתרוקן. אמא שלי תמיד אמרה, שם היה נהדר, ולא הבנתי על מה היא מדברת. וכשהיא דיברה על צ'רנוביץ, תמיד זה נשמע לי מוגזם. מה היה לך שם? הם רצחו את המשפחה, על מה את מדברת? ולאט לאט לפי התמונות הבנתי שהיו להם לפני המלחמה חיים נהדרים. בעיר הזאת נולדו חבריי ונולדו גם כל צאצאי המשפחה של אמי. העיר נמצאת בדרום מחוז שנקרא בוקובינה. ממש עיר ססגונית עם אנשים מכל העולם, מכל הסוגים וכל המינים שהסתדרו נפלא. דיברו שפות שונות, מין בבל כזאת, אבל מאושרת מתחת לשלטון של פרנץ יוזף, שאני כל הזמן שמעתי את שמו. כמה היה טוב. שזה אומר אוכל אוסטרי ובניינים אוסטריים ושירה אוסטרית והכל מבחינת התרבות הגרמנית המאוד מאוד עשירה. Holocaustul românesc s-a desfășurat mai mult în teritoriile din afara României mari, în special în Transnistria. ב-1941, כאשר גירשו אותה מהעיר, היה צו מפורש, גם לא להשאיר רכוש לרומנים כדי שזה יישמר, אלא להשאיר את זה לממשלה, שזה מדובר על כסף, על תכשיטים, על מטבע זר, על שטיחים פרסיים, על פרוות, כל מה שנחשב בעל ערך. פשוט מה שהם רצו לעשות זה היה מה שנקרא יודנריין, זאת אומרת ניקיון של העיר כיהודים. Before leaving his home in Suceava, Isidor Eisenberg created an inventory of the contents left in the house. אנטונסקו, שהיה ראש המדינה באותה עת, כתב בצורה גלויה לחלוטין. הוא אמר, לא אכפת לי אם ניכנס להיסטוריה כברברים, ובלבד שיש לנו הזדמנות חד פעמית לנקות את רומניה מהיהודים. מהבית הזה גורשו אמא וכל משפחתה לטרנסניסטריה. חושך, שקט, כל אחד שקוע במחשבותיו. באחת הפינות מישהו מדליק נר, ומתוך החושך בוקע קולו הערב של ברל דרוקמן, שכן בבית שרק עזבנו. הושענא למענך אלוהינו הוא שר. הושענא.
ביום הראשון לגירוש, בדודה של אמי היה מגן ידיים עשוי פרווה. אחר כך התברר שהבדודה שהייתה רוקחת במקצועה, שמה בתוך המגן הזה כדורי ציאנית עבור כל אחד מהמשפחה, מפני שהייתה לה הרגשה שהם לא הולכים למקום טוב. Hermin's sister-in-law, Camilla Eisenberg, that was deported with her family to Shargorod, left a very powerful document, her testament, written in March 1942, during the terrible winter that took the lives of Isidore and Yeti Eisenberg, her father-in-law and mother-in-law. כשבאו הרומנים בשנת 41 ואמרו שכל אחד ייקח רק דברים שהוא צריך, אז אמא שלי הלבישה לי נעליים, וזהו, לא לקחה עוד זוג נעליים או משהו. בינתיים החמור גדל קצת, האצבעות יצאו, כל אחד נתן לה עצה. אופשנדן פורנט, די פינגר לכם מוז וקסן פורנט. חתכה, אבל תשמעי, הייתי 3.5 שנים בטרנסניסטריה, שאמא שלי לקחה דלי ולקחה אותי ללכת הייתה פנטנה באיזשהו חצר ממול. היא הלכה להביא מים, ונכנסנו להביא מים, ואז עמד חייל, התמזמז עם איזה אוקראין כצעירה בת 15-16. הוא רצה להראות לה כמה שהוא גיבור גדול, הוריד את הרובה, ועם מכת רובה הרביץ לאמא שלי. אמא שלי קיבלה נקניקים מהרובה הזה, מהמכות. והיא צרחה, ואז יצא יהודי, קראו לו אדון וייס, זיכרונו לברכה, והוא אמר, פסיס קישן. אז היא סיפרה לו שהיה פה חייל, והרביץ למכות רצח. ואז הוא שאל את אמא שלי, איפה אתם גרים? אז היא אמרה, פה בפולטבסקה ממול. אז הוא שאל אותה, תגידי, יש לך מה לתת ליונגנמן הזה לאכול? אז כמובן שהיא בכתה. כשהיא בכתה, אז הוא אמר לה, אל תבכי, כל יום תשלחי אותו אליי ואני אתן לו 2 פרוסות לחם. טוב. אני זוכר כמו היום, היה שם עץ חרוט, ועל העץ הזה הייתי מחכה שעה, שעתיים, עד שהוא נתן לי את 2 פרוסות לחם. לא אכלתי, הבאתי אותם לאמא, אמא חילקה את זה לקוביות, ובלילה שהייתי בוכה שאני רעב, הייתה דוחפת לי קובייה לפה. My father was 19 years old and he was recruited by the German to go to forced labor camp. The commander of the camp was extremely cruel and had the pleasure to torture and most of the time killed the people that he didn't find it strong enough to do the work. Unfortunately, both my grandparents got typhus and died right away shortly after they arrived. So my mother, who was 15 at the time, her younger brother 14, her older brother 16, were orphaned. They were by themselves. The rest of the family, extended family, wanted to separate them. And that means separating the money as well. My mother, even at 15, was extremely smart, said, no, they're not going to separate us. And that's how, with the money they had left, they survived the most cruelest and difficult times. A lot of sickness and a lot of death happened in the camps. כל מה שהיה מותר לקחת על ההורים, זה מה שהיו לסחוב על הגב. ובין היתר היה להם לסחוב אותי ואת הסבתא שלי והסבא שלי. בטרנסניסטריה אני זוכר שגרנו עם משפחה אחרת עם עוד 14 איש בחדר אחד, שכל הקצבה שלנו היה ספסל שישנו עליו אני והוריי. הם חוזרים בחזרה לעיר שלהם,
במקרה הזה לסוצ'אבה או לכל עיר שם בתוך בוקובינה, משום שהגבולות נסגרו. אי אפשר היה משם לצאת לעולם החופשי. זאת אומרת, מאויב אחד הם נכנסים לאויב השני, לאויב הקומוניסטי, נכנסים ב-1944 בחזרה לרומניה, מנסים לבנות מחדש את החיים שלהם. ברחוב הזה, בשם הרומני פטרו ררש, ברחוב הזה נולדתי אני, וגם כל החברים שלי. הייתה רומי וז'אנה רורליך, ליקה וסיקה מנש, טוטי, טוני זילבר, רייזה לשאואר, צבי פורר, טולי ציגלניק ועוד ילדים אחרים. כל הילדים האלה זו חבורה שלמה שהם ביחד איתי כתבנו ספר שהוא הספר על מה שקרה להורינו ומה שקרה לנו. Așa cum se va vedea, regimul comunist a fost însă românesc, a fost în esență până de la început și până la sfârșitul lui, în 1989, un regim xenofob și foarte naționalist, un regim care ura minoritățile și orice ținea de ceea ce era perceput ca fiind un corp străin în rândul națiunii române. Evreii, din punctul de vedere al regimului comunist, au fost văzuți la început ca o inserție necesară etapei de instalare a regimului și, bineînțeles, aici un rol determinant l-au avut abilitățile intelectuale și organizatorice. Tata a crezut în dreptate, egalitate, fraternitate, după celebra lozincă franceză, și a fost numit directorul Spitalului Unificat Suceava. A reușit să realizeze secția de pediatrie. A fost dat afară din funcția de director de spital. Comunismul românesc, sigur, a fost ceva special, iar antisemitismul comunismului românesc a fost de asemenea special. אחותי מרים הייתה בת 10, ילדה ביישנית, רזונת, בלונדינית, חמודה, שכמו שכל ילדי רומניה, היא הייתה בפיוניירים. פיוניירים זה כאילו הקומוניסטים הצעירים, והייתה לה קרבת הראשי, העניבה האדומה. מדברים על שנה 61-62. היא הייתה מאוד גאה בקרבת הראשי, ומה שממש די אירוני, בתמונה שאנחנו עשינו, כל המשפחה, כדי לקבל ויזה לארץ ישראל, היא הצטלמה עם הקרבת הראשי, עם העניבה האדומה. יום אחד אומרים שיש אספה גדולה של כל הצעירים הקומוניסטים, של כל הבית ספר, והיא גם צריכה להיות שם. פתאום היא שומעת את השם שלה. קוראים לה לפני כולם, ובאה איזו בחורה קומוניסטית בת 18-19, מורידה בכוח ככה את הקרבת הראשי, את העניבה האדומה, מנפנפת אותה באוויר, ואומרת, תראו מה קורה לאויבים של הקומוניסטים. תראו מה קורה. היא בת של עשירים, ואנחנו לוקחים לה את הקרבת הראשי. אלה אויבים של הקומוניסטים ושל מפלגת הפועלים. אחותי לא הבינה על מה מדובר, וכשהבינה, היא פרצה בבכי. הילדים עשו לה חרם. לא דיברו איתה ולא רצו לשבת על ידה. עד היום היא בת 83, וכשאנחנו מדברים, היא נזכרת באירוע הזה, והיא בוכה, יש לה דמעות בעיניים. ובדיעבד, כשאני חושבת על החיים שלה, החרם הזה השפיע עליה במשך כל השנים. היא הייתה סגורה, לא יצרה חברות, אין לה ילדים, לא התחתנה, וזה השפיע על כל החיים שלה, הטראומה הזאת
שהיא עברה, שהייתה בת 10-11. זכרתי משהו שהגננת שלנו אמרה. הגננת אמרה לנו שכשאנחנו הולכים לישון, ואני מזכירה שבעצם גרתי עם ההורים באותו החדר, לחסות את הפנים ואת הראש ולהקשיב למה שהם מדברים. לבוא לגן ולספר את זה. עכשיו, זה מאוד ברור למי הייתה הנאמנות שלי. הנאמנות שלי לא הייתה להורים, הנאמנות שלי הייתה לגן, היא הייתה למפלגה, וההורים שלי ממש פחדו ממני. הם מאוד השתדלו לא לספר כלום, תמיד היו אומרים, היו נותנים אחד לשני מין כאלה מרפקים, לא ליד הילדה, כי הם ידעו שילדה היא מרגלת. ואין שום... אז כשאני כבר מדברת על הגן, אני מדברת גם על זה שסטלין, שמש העמים, התפגר, ואני חשבתי שסוף העולם הגיע. מי ינהיג את העולם אם זה לא יהיה סטלין? בכיתי בטירוף. אבא שלי חייך, ואמא שוב נתנה לו מרפק, ומה, השתגעת? אתה רוצה שאני אלך לבית סוהר? פשוט פחדו ממני ממש. על אף שהיה אסור, אמא ואבא שמעו את כל אמריקה החופשית, את אירופה החופשית, ולפי זה ידענו יפה מאוד על מי מדובר. באביב 1966, כשהייתי בן 17 ומשהו, בוקר אחד בשעה 7, דפקו בדלת שני חבר'ה וביקשו להתלוות אליהם למה שנקרא תחקור מהיר. מתברר שאלה היו אנשי הסקוריטטה, ולבקשות שלהם קשה מאוד לסרב, ומ7:30 בבוקר עד אחרי הצהריים היינו אמי, אני והאישה בלי לדעת אחד מהשני, כי אנחנו היינו בחדרים נפרדים, מה קורה איתנו. אבא כבר יצא מוקדם יותר לבית החולים, הוא היה אז מנהל מחלקת אונקולוגיה בבית חולים בסוצ'אבה. תוחקרתי במשך משהו כמו 9-10 שעות. כל הזמן איימו עליי שאני לא אסיים את בית הספר, לא אוכל לעבור את הבגרות. הוריי ייכנסו לבית סוהר. אם יש לי כוונות לנו, לעזוב את רומניה ולנסוע לישראל, זה לא נקבל היתר נסיעה. לאחר, כמו שאמרתי, 9-10 שעות, חזרתי הביתה. אבא חזר מבית החולים לקראת ערב, וסיפרנו לו, הוא לא ידע על האירוע הזה. אבל למחרת, אבא קיבל טלפון מסתורי מפרסונה שהוא לא הכיר אותה והוא לא אמר מי זה, שאמר רק כמה מילים. דוקטור וייטמן, אל תדבר בבית מה שלא צריך לדבר. ואכן, מאז 66 עד 73, במשך 7 שנים, אנחנו לא דיברנו לא בבית ולא מחוץ לבית מה שלא צריך לדבר. בגימנסיה שטפן של מארה, שסיימתי את הלימודים בשנת 55, סך הכל הייתי בן 16. ואז נרשמתי לאוניברסיטה, למדתי רפואה בקלוז'. החטא הגדול שלנו היה שרצינו לעלות לארץ. הצלחתי ללמוד עד שנה שישית, כשבשנה השישית גילו שאני והוריי רשומים לעלות לארץ, ואז קראו לי לדקנט ואמרו לי, אתה מסולק מהאוניברסיטה באשמה של התנהגות בלתי הולמת כסטודנט, עם חובה להחזיר את כל שכר הלימוד של 6 שנים. Odată cu înființarea statului Israel în 1948, Uniunea Sovietică a încurajat exodul evreilor din țările socialiste. ב-1950-51 חלק גדול מיהודי רומניה עלו לארץ ישראל. ההורים שלי גם רצו לעלות, ומכרנו כל תכולת הבית, וחיכינו לקבל את הוויזה לישראל. באמת הוויזה הגיעה,
אבל רק על שם סבתא שלי, שרה דוד. ואבא שלי היה בן יחיד. ופשוט לא ידענו מה לעשות, איך לשלוח אישה מבוגרת לבד לארץ זרה בלי לדעת את השפה. בין 48 ל-51-2 הוא מאפשר ליהודי רומניה לעלות לישראל, משום שהוא חושב שהם יהיו קומוניסטים. הוא אפילו שולח אותם עם מכונות דפוס לפרופגנדה, לתעמולה, כי הוא היה משוכנע שזה יהיה הכיוון שלהם. קיבלנו הודעה שכל העלייה לארץ ישראל נעצרה ואי אפשר לעלות יותר. בזמנים האלה התקשורת הייתה מאוד לקויה וכמעט לא ידענו מה קורה לה, איפה היא, איך היא מרגישה, ולא ידענו כלום עליה, והיינו מאוד מודאגים. ב-1957 קיבלנו הודעה קצרה שסבתא נפטרה. ב-1958, ביום כיפור, בסוצ'אבה, באחד מ9 בתי הכנסת שהיו פעם קיימים בעיר, הרב אומר, מחר כל מי שירצה ילך יחד איתי, אפילו שזה היום הקדוש, למשטרה ונמסור שם את המסמכים, כי אפשרו ליהודים לצאת את רומניה. אתם יכולים לתאר לעצמכם שביום המחרת עם טליתות ועם ספרי תפילה יוצאים יהודים רבים לתחנת המשטרה המקומית כדי לרשום את עצמם ליציאה מרומניה. 1,057 ספרי תורה שנאספו מקהילות יהודיות אשר נכחדו ברומניה הובאו לישראל. הספרים אשר נאספו על ידי הרב רוזן, רבה הראשי של רומניה, ונשלחו לכאן בהסכמת השלטונות הרומניים, הובאו להיכל שלמה בירושלים. זהו משלוח ראשון, ובקרוב יגיעו לארץ 1,500 ספרי תורה נוספים שיאספו בבתי הכנסת העזובים ברומניה. גם אנחנו, המשפחה שלי, רצתה לעלות לישראל. כמובן, אי אפשר היה לדעת את מי משחררים ואת מי לא. לקח מ-58 עד 1963 שקיבלנו את זכות היציאה. Exact după anii 50-60, copiii au început să plece în Israel, că le-au dat voie și pur și simplu clasa noastră a rămas între a patra, nici jumătate. Șocul pentru liderii comuniști a fost extrem de mare în sensul în care nu se așteptau ca evrei să dorească atât de mulți să părăsească România. Această perioadă inițială, la deschiderea imigrărilor, coincide practic cu începutul operațiunii de vânzare a evreilor. Este interesant o telegramă care a fost trimisă în 1958 către Cancelaria Comitetului Central, o telegramă trimisă anonimă din străinătate, în care se spune că am aflat din întâmplare despre un gest foarte interesant de comerț practicat de țara dumneavoastră. Ne referim la felul cum se dau pașapoartele. În mod cu totul întâmplător, am aflat că există la Londra un anume domn Iacobor, care primește bani de la rudele anumitor persoane din repere, în dolari, bani pe care vi rambursează dumneavoastră. Am reușit de asemenea să aflăm tarifele dumneavoastră, o persoană $2.000, două persoane $3.000, etc. Întâmplător, domnule, noi ținem ca respectivul, deci era vorba de o solicitare ca o anume persoană, un anumit evreu, să nu fie lăsat să plece din România. E vorba practic de o, să spunem, de o răzbunare personală. Dacă dumneavoastră ne puteți ajuta în aceste direcție, noi care avem în astfel de ocazie o memorie foarte scurtă, vom uita aceste amănunte, precum și tot ce știm noi relativ la felul cum România își vinde sclavii, textul explicit așa spune, își vinde sclavii, și vă vom rămâne îndatorați. În caz contrar, ne vom vedea nevoiți ca toată povestea noastră de rău să lămurim cu toată părerea noastră. ב-1963 אחותי דורה ובעלה ועם תינוקת הצליחו לעלות לארץ.
הרבה עלו בשנים האלה, 63, 64, 65. רק אחר כך, כשהגעתי לארץ, ידעתי מה קורה, שהיהודים מארצות הברית, הג'וינט, פשוט היה קונה אותנו, ובהתאם למחירים שהיו משלמים, היו מרשים ליהודים לעלות. זה היה הכל מחר. כשאחותי עלתה, הגיס שלי לקח כמשימה למצוא את הקבר של סבתא שלי. בסופו של דבר הוא מצא את הקבר שלה בפרדס חנה, והתברר שהיא הייתה בבית אבות בפרדס חנה, ועד הרגע האחרון היא לא מכרה שום דבר מהארגזים, כי היא חיכתה שהמשפחה, הבן שלה והמשפחה, תבוא לארץ ישראל ושהמשפחה תהיה ביחד. גיל 16 נודע לי שאבא שלי היה נשוי לפני המלחמה והיה לו אישה ושתי ילדות. האישה נפטרה והוא נתן את הילדים לבית יתומים. אמרו לו אחרי המלחמה שהילדים נפטרו, דבר שלא נכון, כי 2,000 מהם באו עם עליית הנוער לארץ ישראל. כשהגעתי ארצה, התחלתי לחפש אותם, ו40 שנה חיפשתי. פניתי ל2,000 ילדי מוגילב, טרנסניסטריה, שהם כן בארץ היו. אחת אישה נזכרה שהם היו אצלה בחדר והם שרו את השירים של אבא שלנו, והיא אמרה לי, אל תלכי לחפש, הם מתו. לא יודעת למה בימי שישי הייתי נזכרת עליהם והייתי בוכה. Autoritățile române au decis în 1958 să redeschidă posibilitatea emigrării. În foarte scurt timp, într-o săptămână, la punctele deschise de autoritățile române pentru a depune cereri, au fost depuse peste 100.000 de cereri de emigrare. Gheorghe Maurea i-a explicat, i-a spus rabinului Rosen că el intenționase să rezolve problema emigrării, dar nu se aștepta ca un număr atât de mare de persoane să dorească, citat, să fugă din România, iar el se simțea ca un director de penitenciar. וזה מתחבר לאיזשהו מסר שקיבלתי תמיד מאבא ולא רציתי להאמין. אל תסמכי על כלום. שום חומר, שום דבר. יש רק דבר אחד שהוא עיקר ערך, זה מה שאת לומדת ומה שאת לוקחת איתך. בנק יכול ליפול, מדינה יכולה ליפול, כסף יכול להיות מולאם, שום דבר לא בטוח. מתי ואיך נחזור להיפגש? נדמה שרק אתמול אבל השמש כבר שוקעת. אולי זה רק הלב שמתרגש, שביל בגן עצובי. When I figured out my great-grandparents were involved in World War II, I was really little and I didn't really understand what that meant. And now that I really have thought about it, I think what it means to me is I have a deeper identity in like my Jewish community, and I feel like I'm more involved and I just like have more of a heart-to-heart feeling to the Jewish community. And I think the book is going to really help me in my future because I can show my family on how my great-grandparents and my grandmother lived and how that resembles me and how I live now. הקהילה הזאת בעצם ממשיכה גם את הקשר שלה המיוחד גם במדינת ישראל, והם חידשו את הקשר כל בני אותו מחסור, הם נפגשים, הם נסעו בחזרה לעיר הולדותם, שיפצו את בתי הקברות, הוציאו ספר,
יש המון סיפורים ומידע מאוד מאוד חשוב, גם מבחינה של הקהילה עצמה וגם מבחינה של העם היהודי כולו.